טוב, אני ספיר. אני בעולה של בינה קליסקי, עכשיו אתם יכולים למצוא אותי. אבל עדיף לשלוח לי מייל קודם, אם אתם רוצים לדבר, בכיף, פשוט... עדיף לוודא שאני לא באמצע ניסוי. כן, ואני שואלת את דיניה לנו. לנו, קומה 3. 304 או 2? נראה לי 4. אבל אולי לא. או 4 או 2. אוקיי, אז אני לא זוכרת, לא יודעת אם ריצ'רד אמר לכם, אז 80% מהציון זה המבחן, ו-20% זה תלמיד בית. תגישו, אנחנו נבדוק את זה מדגמית, בעיקר, כאילו קודם כל שהגשתם הכל, לא לעשות רק שאלה אחת וזהו, כאילו תנסו לפתור את כל השאלות, ומדגמית אנחנו גם נבדוק אם פתרתם נכון, ואם יהיה איזשהו משהו שהוא חוזר על עצמו בכל הכיתה, אז נדבר על זה גם פה ובלה בלה בלה. אם אתם לא מספיקים, תבקשו הערכה, בסדר? אם אתם מבקשים הערכה, ניתן לכם. אם אתם לא מבקשים הערכה, נוריד לכם ציון. אז תבקשו. 20% מהציון זה לא מעט. אוקיי, אז בכללי מצב מוצק, מה אנחנו הולכים לעשות? להשתמש בכלים שלמדנו, טרמו, קוונטים, לפתור מערכות שהן יותר אמיתיות. אוקיי? בסדר, אז אינטראקציות בין אלקטרונים לא יהיו בקורס הזה. זה קורסים מתקדמים יותר, לפרט יש קורס מצב מוצק מתקדם נגיד שנפתח פעם בשנתיים כאלה, או יותר מפעם בשנתיים, אל תיתנו על המילה שלי. אבל בכללי זה קורס ממש חמוד ואני אוהבת אותו, אז בואו נתחיל. אז דיברתם על סריגים, נכון, עם ריצ'רד. אז בואו נעשה רגע חזרה ו... אז הגדרות שאני מניחה שהוא יגדיר אתכם, ואז נתחיל להיכנס לתכלס איך מגדירים ומה עושים בפועל, כאילו ושכל ההגדרות יהיו ברורות. טוב, אז כשאנחנו מסתכלים על חומר מסודר שהוא מוצק, אנחנו רוצים להסתכל על שריג ואנחנו נגדיר משהו שנקרא שריג ברווה. מוכר המושג? נכון? סבבה, אז הוא צריך לקיים שני תנאים, נכון? התנאי הראשון זה שיש איזשהו וקטור מספיק גדול. שיש לנו איזשהו אפשרות להגיע לכל האטומים בשריג, אוקיי? אז אנחנו פורסים אותו בעזרת NIAI, נכון? ש-NI שייך לשלדים. ו-AI זה הוקטורים הפרימיטיביים. אנחנו נפרוס אותו ככה שאפשר יהיה להגיע לכל אחד מהאטומים במרחב, נכון? זה תנאי ראשון לסריג ברווה, ותנאי שני, שאני לא יודעת איך לכתוב אותו כבר, זה שכל האטומים רואים את אותו דבר. אם אני אטום ואני מסתכלת סביבי, והאטום לידי מסתכל סביבו, אוקיי? אז הם רואים בדיוק את אותו דבר. אם הם לא רואים את אותו דבר, זה יכול להיות סריג, אבל הוא לא יהיה סריג ברווה. ויהיה אפשר לפרוס אותו בעזרת זה שנוסיף עוד וקטורים, ולא רק את הוקטורים האלה. אוקיי, אז בוא נכתוב כל אטום רואה אותו דבר. אוקיי, אז בואו נסתכל על שתי דוגמאות מאוד בסיסיות שבטח כבר ראיתם. דוגמה אחת זה שריג הריבועי. אוקיי? שריג ריבועי. טוב, הגודל טאו הוא A על A, אוקיי? וכל אטום פה רואה אותו דבר, אז זה שריג ברווה, נכון? אבל אם אני עכשיו אצייר שריג המיקרום, בואו אוכל הדבש, אוקיי? אז, למה לא ציירתי את זה?
ראיתם את הציור הזה? אני בכוונה מציירת, ואחרי זה אנחנו נעשה את כל הקישושים עליו. אוקיי, אז בשרי כזה לא כל האטומים רואים את אותו דבר, נכון? אז זה לא שרי כל. אז איך אנחנו עובדים? איך אנחנו פורסים את השריד? אוקיי? אז אנחנו רוצים להגדיר איזושהי ראשית צירים שהיא תהיה D0 ו-D שהוא שווה ל-0, אוקיי? או את הספקטור. ומכאן אנחנו רוצים בעצם להצליח להגיע לכל האטומים במרחב. אוקיי? אז אנחנו ניצור וקטורים פרימיטיביים, אוקיי? ואלה AI. כן, מספר המימד שאפשר שאנחנו פורסים כדי להגיע לכל נקודה בשריג. אז פה אנחנו מדברים על דו-מימד, נכון? אנחנו רוצים לצא לפרוס R שווה N1A1 ועוד N2A2. אז לשריג ריבועי זה קל, נכון? מה אנחנו נעשה? שני וקטורים, אחד יהיה AX כובע, נקרא לו, נמצא להיות עקבית עם הציורים שלי, A1. ו-A2 יהיה A1. סבבה? ובזה פרסנו את המרחב. בסדר? A1, A2. עכשיו, מה קורה פה? סליחה שזה קצת עקום. אוקיי, אז עכשיו אנחנו רוצים לא כתבתי את הגדלים שלו. אז אם אנחנו רוצים לדעת מה, כאילו זה דמיינו שזה משולשים, משושים שווים, כן? אז המרחק בין זה לזה הוא 2A והגובה הוא רוצה לוודא שאני לא אומרת לכם שטויות. והגובה הוא שורש 3A. אוקיי, אז עכשיו, וכמובן שכל אמרתי שזה סריג, שזה משושה מושלם, אלה הם A. בסדר? אבל זה, אתם יכולים באלגברה פשוטה להוציא את הגדלים האלה בעצמכם גם. אוקיי, אז אני יכולה להגדיר וקטור פרימיטיבי, נגיד נבחר את הנקודה הזאת, ואני רוצה להגיע מהאדום לכל שאר הנקודות האדומות. למה? כי אם נסתכל על הנקודות האדומות או השחורות בנפרד, אפשר לראות שזה בעצם יוצר שריג משולש כזה, שאליו אני כן יכולה להגיע תמיד. אוקיי? אתם צריכים לראות פה את המשולש? סבבה, אז יש לי פה שני וקטורים, נקרא לזה A1 ולזה A2, ואם תעשו את האלגברה לפי אלה, אוקיי? זה לא מסובך, כל פעם אנחנו הולכים מאדום אחד לאדום שני, וכאילו עושים כזה כאלה, כן? אוקיי, ואז אנחנו מקבלים ש-A1 הוא 3A חלקי 2 ו-X כובע ועוד, סליחה, פחות שורש 3A חלקי 2 ו-Y כובע ו-A2 הוא יהיה 3A חלקי 2 ו-X כובע ועוד שורש 3A חלקי 2 ו-Y כובע. אוקיי, אז זה סתם האלגברה. לפרק את זה ל-X ו-Y. אבל מה חסר לנו? אנחנו צריכים עוד וקטור שבעצם יעבור לנו מהנקודות האדומות לנקודות השחורות. נכון? כי השחורות זה פשוט אותם משולשים מוסטים. אז כל מה שאנחנו צריכים זה וקטור כזה, שהוא יעשה לנו AX כובע. אוקיי, אז אותו נגדיר כ-D1. אז D0 הוא המרכז, ו-D1 יהיה AX כובע. היא אמרה לי לא לכתוב באדום. אז אני אכתוב את זה בשחור. אוקיי,
בסדר? ואז בעצם אנחנו מפרידים את זה ל-A זה הוקטורים הפרימיטיביים ו-D זה הוקטורי בסיס. אוקיי? אבל מה שנחמד זה שבעצם אפשר לבחור עוד סוגים של וקטורים כדי לפרוס את אותו מרחב. אז פה כאילו אפשר, אבל זה קצת באמת מנוחח. אבל נניח אם הייתם רוצים בחלת דבש ליצור וקטורים אחרים, אז נעריך אותה כדי שיהיה לנו מקום. אפשר לעשות, איפה נצייר את זה שזה יהיה נוח? במקום ללכת ככה באלכסונים, אפשר ללכת בקווים כאלה. אוקיי? ואז זה יהיה A1, וזה יהיה A2, ואז אנחנו נצטרך קצת יותר D, נכון? כן, אני צריכה גם ללכת באלכסון, נכון? אז D1 יהיה כאן עדיין, לעבור לשחור. ואז אני אצטרך עוד D1 לעבור ל... וזה, נכון? וואי, איך אני מציירת את זה? רגע. כבר נכתוב עליהם. אחד לפה, ואחד... לא, את זה לא צריך. למה כתוב לי אותו? טוב, אני לא יודעת למה יש גם אותו פה. נכון, כאילו לפה אני לא צריכה, כי ברגע שאני עוברת לפה, אני יכולה לעבור עם זה לפה. אז נראה לי אולי חיבור שלנו. מה זה? אולי פשוט זה החיבור שלנו. שזה כאילו לצייר את הקטע הזה? כן, שכאילו רואים שאת מגיעה להכל. יכול להיות. אני לא זוכרת, סליחה. D1 ו-D2. אוקיי, ואז שוב אנחנו יכולים לכתוב, בואו נעשה קו כדי להפריד ביניהם, זה הציור הזה. וזה הציור הזה. שיהיה חץ שונה, שירבילו. אוקיי, אז A1 הוא... עכשיו זה קל, נכון? פשוט 3A ו-X קובה. ו-A2 הוא נותן לנו שורש 3A ו-Y קובה. אבל ברגע שפישטנו את אלה, סיבכנו את אלה. כאילו זה חוק שימור הקושי, או איך שלא תקראו לזה. אוקיי, אז D0 תמיד הוא הולך ל-0, D1 ל-A, ו-D2 הולך ל-5A חלקי 2, X קובה ועוד שורש 3A חלקי 2, Y קובה. בסדר? כאילו, סתם אגיד פה. אז בעצם מה שאתם יכולים לראות זה שאני יכולה לחלק את השריג הזה לכל מיני צורות בסיסיות, כאילו. בצורה הזאת אני בעצם יוצרת משולשים בסיסיים, ובצורה הזאת אני יוצרת מלבנים בסיסיים, נכון? אבל מה שחשוב זה שבעצם זה מוביל אותי לזה שבעצם אנחנו, יש כל מיני סוגים של תאים, אוקיי? יש תאים שהם משקפים את הסימטריה, ויש תאים שלא משקפים את הסימטריה. זאת אומרת, אם אני אצייר, אני אגיד לכם, פה יש לי בסיס ריבועי, אתם לא תדעו שמסתתרת כאן חלת דבש. ונראה שאני אגיד לכם שיש כאן צריג משולש, זה קצת יותר מגלה על זה. בכל מקרה, הדבר, כל הסיפור של להראות את הסימטריה בדיוק, הוא רק ברבה. לא יודעת כל כך כל כך ל-D. ה-D זה בעצם וקטורים נוספים שאני מוסיפה, כדי להגיע למשהו מעבר לשריג ברבה. כאילו, A מגדיר לי את השריג ברבה, זה הוקטורי בסיס, ואני מוסיפה D, זה הוקטורים הפרימיטיביים, ואני מוסיפה D וקטורי בסיס כדי שאני אוכל להגיע לשאר האטומים. אבל זה לא, אבל זה לא ברבה. זה לא ברבה, בדיוק. ברגע שיש לך D, זה אומר שזה לא ברבה. אבל כאילו, יש הרבה דברים בטבע גם, שכאילו, לא הכל הוא ברבה. אוקיי.
אנחנו עוברים לתא היחידה. בגדול כל השיעור הזה הולך להיות הגדרות ודברים טכניים כאלה וזה, אבל תדאגו נגיע גם לדברים מסובכים יותר בהמשך השנה. לשנייה פחדתם שלא להיות קורס קל. טוב, זה קורס חמוד. אוקיי, אז יש כל מיני הגדרות לתא יחידה. עכשיו, כל הדברים האלה נשמעים נורא טכניים וזה, איך אני מגדיר, אבל בסוף זה חשוב. כי איך שאני מגדיר, זה אומר איך אני אחרי זה פותר את הבעיה, וזה ממש מתחבר לאיך אני לומד את החומר הזה שאני עכשיו מודד במעבדה. כאילו, זה לא סתם, טוב, בוא נזרוק הגדרות על הלוח. כאילו, יש לזה משמעות. אוקיי, אז אנחנו בעצם רוצים ליצור איזושהי מרצפת כזאת, שאיתה אנחנו נרצף את כל השריג שלנו. אז יש שני סוגים של תדעים שהם הכי חשובים. אחד זה תא יחידה פרימיטיבי. אז החוק הכי חשוב זה שהוא מכיל נקודת שריג ברווה אחת, אוקיי? כאילו רק ה-A'ים, לא ה-D'ים, אוקיי? נקודת שריג ברווה אחת. כאילו נקודה אחת בריבועי ולא כזה. כאילו בואו נעשה דוגמה. נגיד יש לי ריבועי, אוקיי? אז אני לא אסמן את כל הארבע ככה. אלא אני אסמן עם נקודה אחת בפנים, נגיד ככה. אוקיי, ואתם רואים שזה מרצף לי את כל השריג? נכון, אני יכולה לשכפל אותו אחד ליד השני, כל אחד יש לו נקודה אחת בפנים. אוקיי, זה החוק החשוב. עכשיו אם אני חוזרת למקום, ואולי אני אצייר את זה שם, מה אני אצייר עוד אחד עכשיו? טוב, נעשה מינימלי. אני לא צריכה הרבה עכשיו. זה שיעור באומנות או בהנדסת חירות או כאלה. אבל שתדעו שבהמשך זה עוד מי שיש לו מראייה מרחבית זה מקל עליו. אוקיי, אז אם אני רוצה לעשות תא פרימיטיבי נגיד, כל מה שאני צריכה לעשות זה לעשות נגיד איזשהו מאוין כזה. וזהו, יש לי פה נקודת שריג אחת. ואטום, כאילו אטום ברווה אחד ואטום בסיס נקרא לו אחד, אוקיי? אבל שוב, זה לא משקף לי את הסימטריה. ולכן בגלל שזה לא משקף את הסימטריה אנחנו נגדיל תא ויגנר זייץ. אבל טוב, אחרי זה נחזור לזה. עכשיו אותו נעשה בכחול כדי שנוכל לצייר על אותו ציור. אוקיי, אז פה כבר יש חוקים יותר ברורים. מה עושים כאן? הוא חייב לשקף את הסימטריה. איך מציירים את זה? לוקחים אטום, נניח זה. אם אני אפסיק פה עוד שיהיה טיפה, שבכל זאת לא יעלו ממש אחד על השני. נגיד האטום הזה באמצע. אני לוקחת את האטום ומסבקבת קבקובים לכל האטומים שהכי קרובים אליו. אוקיי? אלה כבר לא הכי קרובים. נכון? אני לוקחת את מרכז הקו ומשלימה אותו לצורה. אוקיי? עכשיו, ברור לכם בריבוע, נכון? שזה
מן הסתם הדרך הכי הגיונית לרצף ולא לשים אותו על הצד כמו ששמתי קודם. בסדר? עכשיו בוא נראה פה איך זה עובד יפה. אבל הבנתי, מה הייתה הבעיה עם המאויין הזה? המאויין הזה משקף רק את הסימטריה של השריג ברובה הזה, של השריג לא ברובה הזה? לא. לא, אז איך נעשה שזה כן ישקף? קודם כל אנחנו צריכים לבחור את מי אנחנו רוצים לשקף, שוב, כי אנחנו מדברים על שריג ברובה, אז נגיד ניקח את הנקודות האדומות. אוקיי, אז אני לוקחת את הנקודה האדומה הזאת, אותה, ומקווקבת לכל האטומים האדומים שהם הכי קרובים אליה. עכשיו מה יוצא לי פה? משושה, נכון? אני לוקחת את האמצע של כל אחד מהקווים האלה ומחברת ביניהם, ואם הייתי מציירת את זה סימטרי אז גם היה יוצא לי פה משושה. מתנצלת על האוקיי, יש אין משפצות בלוח. בסדר? אז אתם מבינים למה הקבקוב הכחול, הסימון הכחול הוא משקף לי הרבה יותר טוב את הסימטריה מאשר האדום, השחור. עכשיו מה שחשוב זה שאם הייתי מציירת את זה כמו שצריך, אני חושבת שהייתה פה רק נקודה אחת בתוכו. כי אלה בעצם היו יורדים כלפי מטה, בסדר? כאילו אלה אמורים להיות מחוץ ל... בסדר, אבל הרעיון זה שבעצם עכשיו יש לי סימון שאיתו אני יכולה כן לרצף את כל המרחב שלי. אז בואו נכתוב כאן, מתחת לתו עם זית. אז שוב, רק בבה. כן, אבל אתם יכולים לראות שזה משקף בדיוק גם את השחור רק בהזזה, כן? אוקיי, אז נכתוב קו בשלמים קרובים חיבור קו מאונך מאמצע ונמשיך לעוד הגדרות. אם אני רוצה לחשב את הנפח של תא יחידה פרימיטיבי, אז הוא מוגדר בתלת מימד, הוא יהיה פשוט A1 קרוס A2 דוט A3. אם אני רוצה לעשות דו מימד, אז פשוט אנחנו נגדיר ש-A3 שווה ל-Z קורא. בסדר? כדי להוריד את ה... כאילו כל הפעמים הזה שאני רוצה להיפטר מהווקטור, נכון? ולהגיע ליחידות של נפח. אפשר לסביר, לא הבנתי פשוט למה... כאילו קוראים את זה תא ויגנר זייץ, נכון? אבל למה כתב שריג פרובל? כתבתי כאילו שזה אפשר להגדיר אותו לשריג ברווה. כאילו את לא יכולה להגדיר את התא הזה עבור, אם עכשיו אני אקח את האדום הזה ואני ארצה להגדיר אותו עבור ה... כאילו אין לי, כאילו כל האטומים האלה הם זהים, אז הכי קרובים אליו זה השחורים, נכון? נכון. ואני אקבל שוב סימטריה של משולשים. ולא לגמרי משקפת לי את הסימטריה הגדולה פה שהיא תכלס משושים. אז זה הרעיון. אז נכתוב, נגדיר עבור. אוקיי. אבל אפשר גם להגדיר את זה עבור הניקום, לא? כאילו... ועבור נגיד הניקום, וזה לא מספיק טוב הסימטריה הזאת? לא, אבל הניקום הוא כן... רגע, הניקום הוא כן בסדר, לא? לא, כי
אבל אמרנו שהוא לא, הוא לא שריד רבה. אבל אם תוסיפי כאן אטום באמצע של זה, אז זה כן יהיה, ואטומים של כולם באותו צבע, זה כן יהיה זה סימטרי. אה, הבנתי, כאילו אם אנחנו מחלקים את זה, כאילו כמו שעשינו לאדומים ושחורים, אז אפשר להגדיר את זה כשריד רבה. ואז כמו שעשית כאן, כאילו התייחסנו רק לאדומים. כן. אז רק עם האדומים, אז יוצא סימטריה של משושים, כאילו. כן. אוקיי, אוקיי, הבנתי. בדיוק, אבל אם תקחי נגיד משושה, ותוסיפי לו אטום באמצע, ואז זה הופך ל... נכון? סתם כן. 30. מה זה? כי זה פשוט סתם 30. כן, ואז זה כן ברבה. סבבה. אבל בריא שהוא בלי, אז זה כאילו מסבך אותנו. טוב, בואו נעשה תכלס. מלא הגדרות, בואו נפתור שאלה. סוף סוף. להעביר לאלוח. כן. נראה מתי אני אשכח להעביר כמה. יאללה, אז נתון לנו, ריצ'רד הראה לכם כל מיני סוגים של קוביות, איך קוראים להם, FCC, PCC, נכון? סבב. אז נתון קוביה שהיא FCC, שזה Face Center, נכון? יובי? ויש לה שתי גרסאות. מה זאת אומרת שתי גרסאות? כאילו נתונה הקוביה הזאת שיש לה, יש לי קוביה, כשהאטום... יש לה עוד אטום במרכז של כל תאה, אוקיי? ועכשיו מה שנעשה זה בעצם נגיד, יש לי את המבנה הזה של השרי, אבל הוא לא מורכב כולו מאותם אטומים. ניקח, כל פעם נחליף חלק מהאטומים באטומים מסוג אחר ונראה איך אנחנו פותרים את זה. אוקיי, כמו שבטבע, כאילו, יש לכם חומרים שהם כולם מורכבים מאותו חומר, כמו נגיד מחמן, יעלום, כאילו שיוצר יעלום או כל מיני דברים כאלה. אבל הרבה חומרים בטבע הם מעורבבים מכמה סוגים של אטום. אוקיי, אז אופציה אחת היא כזאת, נצייר ואז אוקיי, זה הקוביה שלי ו... אטומים, כל האטומים באמצע פאה הם שונים. אז יש לי כאילו סוג שחור שזה הפינות וסוג אדום נקרא לו שזה המרכז. אוקיי? כאילו כמובן שציירתי לכם רק צד אחד כדי שזה יהיה אפשר לראות, אבל יש את אותם, עוד שלושה גם בצד השני של הקוביה, כן? סבבה. וסוג שני שאנחנו נפתור, ושוב אנחנו מתחילים מהפינות. ועכשיו האטומים פה בצד הם נשארים שחורים ורק האטומים, אולי כן כדאי לצייר את כולם כדי שזה יהיה ברור, רק האטומים בכיוון הזה הם אדומים. זאת אומרת אם אני אצייר אותו דבר כל האטומים, כי אנחנו מחליפים 4 מתוך 6. כן, נקרא לזה פינות פלוס פאות בצד, והאדום יהיה
ארבע פאות שהן באותו מישור. אוקיי? עכשיו אני אצייר את זה שלי שתראו שהן באותו מישור. עכשיו ציירתי גם את זה, אז המישור הזה הוא נשאר שחור, אוקיי? והמישור הזה יש לי כאן אחד בפאה הזאת, אחד בפאה האחורית, אחד בפאה פה מקדימה ואחד פה בפאה התחתונה. אוקיי, אז אתם יכולים לראות בעצם שה... בוא נעשה את זה בכחול. האטומים האדומים הם כולם על אותו מישור. שאפשר לקרקב אותו כזה ככה. בסדר, רואים את זה? יופי. אוקיי, אז מה מבקשים מאיתנו? מבקשים למצוא תיאור בעזרת וקטורים פרימיטיביים. ובסיס בכל אחד מהמקרים, ולהגדיר, לומר כמה אטומים יש בתא פרימיטיבי. אוקיי? אטומים הכוונה, אחד בסיס, אחד ברבה, פלוס כמה בסיס שצריך. אוקיי. האטומים בפינות זה גם עדיין עכשיו פייס, מה שזה לא יהיה, FCC הזה? ה-FCC זה אומר שיש לי קוביה שבכל פאה שלה יש אטום במרכז. והפינות? הפינות הן כאילו קוביה. כאילו face center cubic. אז הקיוביק זה כאילו הבסיס. שכאילו האטומים האלה. זה הבסיס שלנו, זה קוביה. ואז אני מוסיפה עליו את ה-face center. סבבה. אוקיי? אחלה. טוב, אז מה אנחנו עושים? יש לנו שתי גרסאות, כל אחד אנחנו רוצים להגדיר וקטור בסיס ופרימיטיבים ובסיס. סבבה? אוקיי, אז מה נעשה את זה? איך נעשה את זה? נתחיל מאחד. אני מסתכלת וכמו שאמרת, הבסיס שלי הוא פשוט קוביה, נכון? כי כאן כל המרכזים הם אדומים. אז איך פורסים קוביה? X, Y, Z, נכון? הכי קל שיש. אז, טוב, בכל זאת נצטרך להוסיף פה את ה... את המאחורה, אבל אני מקווה שהספקתם כבר להבין את העיקרון. אוקיי, עלי קשקושים. אז... יש לנו את הוקטורים הרגילים, שנפרוס אותם פשוט ככה, 1, 2, 3, בסדר? קוביה, נקרא להם פשוט, ונעשה את זה כאן, תור את אחד. אז יש לנו A1 שווה AX כובע, A2 שווה AY כובע, ו-A3 ו-AZ כובע. וזאת פרסנו קוביה, נכון? עכשיו עם הוקטורי בסיס, לאן אני צריכה להגיע? לכל האטומים האדומים, נכון? איך אני עושה את זה? הרבה אפשרויות, כן? כאילו, אין דרך אחת שהיא נכונה פה. ננסה למצוא את הדרך שהיא הכי קלה. מה הכי קל לי? אני חושבת שהכי קל לי לקחת מפה לאטום הזה, הזה והזה. אוקיי? מהפינה אני בעצם הולכת, כאילו, זה יכולה להיות גם הפינה הזאת כמובן, כן? אני הולכת לכל אחד מהם. עכשיו, תסתחשבו שנייה ותבדקו האם אני יכולה להגיע לכל השאר עדיין. נכון, הרי יש, הוספתי כאילו שישה אטומים, נכון? ואני הוספתי פה שלושה וקטורים. האם אני יכולה להגיע לכל השאר? כן, נכון? סבבה. אז, נשאיר אטום בשחור, נכון? אבל תזכרו שזה כאילו הבסיס, זה הוקטור הבסיס, ועכשיו אנחנו כותבים וקטורים פרימיטיביים, אז שוב, T0 שווה 0 תמיד,
ו-D1, A חלקי 2, X קובה ועוד Z קובה. בסדר, זה פשוט, אני מעתיקה רק כדי שיהיה עקביות בכיוונים. Y קובה ועוד Z קובה. ונשאלנו, החלק השני של השאלה היה כמה אטומים יש בתוך תא פרימיטיבי, אוקיי? אני לוקחת תא פרימיטיבי, שזה בעצם הקובייה שלי. נצייר את זה על זה, או... שוב, כאילו אני לוקחת את ה... זה הקוב השחור, כן? אז בעצם ייקח את הקובייה ויסיט אותה טיפה כדי שיהיה בה רק אטום אחד. אוקיי, אז אם ניקח את ה... ניקח את זאת. בואו נצייר את זה. אם ניקח את הקובייה שלי, ונסיט אותה טיפונת, אז כמה אטומים שחורים יש לי? אחד. כמו שרציתי. כמה אטומים אדומים יהיו לי שם? יפה. בדיוק אלה שהגעתי אליהם, נכון? רואים את זה? לא. אוקיי. זה בסדר, יש אנשים שיש להם את הראייה המרחבית בקלות יותר, ויש כאלה שלא, אבל לרוב זה לא, כאילו כולם מסתדרים. בואו נצייר את זה בדו-ממד, זה יהיה יותר קל לראות. אם יש לי כאן את אחת הפאות, שבתוכה יש אטום אחד אחר, ואני לוקחת ומסיטה את זה טיפונת, נכון? אז רגע, נכון. אז יש לי פה אטום אחד שחור, כמו שרציתי, ועוד אדום אחד, אטום אחד אדום. עכשיו, אותו דבר, אני מסיטה את זה הצידה, אז בעצם שלוש פאות שלי נשארות בפנים, ואז נשאר האדום בשלושת הפאות האלה. לעומת זאת, האטומים שעל הפאות האחוריות, לא רואים אותם, נכון? כי כאילו הם כבר מחוץ לקבקוב שהסטתי. כן. אז קיבלתי שבתוך תא פרימיטיבי יש... בשחור. בתוך תא פרימיטיבי אחד שחור פלוס שלוש אדום. למה זה חשוב? כי אנחנו בעצם, הפואנטה שלנו תהיה שכמות האטומים זהה לכמות וקטורי הבסיס שהייתי צריכה להוסיף. בסדר? שלוש ושלוש. בואו נראה את זה באופציה שתיים. יש לנו משהו פה? נראה לי. נקווה. אוקיי, אז עכשיו אני לא יכולה לפרוס קובייה רגילה, נכון? כי אני צריכה עם הוקטורים. אוקיי, קודם כל בואו נשאל את זה ככה. האם זה שריג ברווה? השחורים. שתיים בשתיים. בוא נצייר אותו. לא. לא. למה לא? כי אם את מסתכלת מכל נקודת מבט של כל אחד, זה לא נראה אותו דבר. בטוחה? עכשיו כבר לא. בעצם כן. למה כן? כי כל אחד רואה אחד במרחק A מערב, ואחד במרחק A הצידה, ואחד כאילו... בואו נצייר את, את הקובייה ליד, ואולי זה יעזור לנו לראות את זה. אוקיי. בעצם יש לי מישורים, שבכל מישור יש את הריבוע הזה, של חמישה אטומים. והוא נפרס לכל המרחב. עכשיו, אם אני אצייר את, את האלה לידו... וואי, זה עקום. סליחה. ככה זה בסדר למטה. בעצם, אלה גם יוצרים פשוט ריבוע קטן יותר. אוקיי? אז זה פשוט כמו שכאילו קיבצתי את הקוביות שלי. צריך תמיד לחשוב על, על מי גם שכאילו להרחיב את הקובייה. בדיוק. זה הטריק, כאילו, איך זה מתפרס לצדדים. אז הגענו למסקנה שזה ברווה, איך אני פורסת את הדבר הזה? קודם כל אני רוצה לפרוס רק את השחורים, נכון? כן. רעיון? מישהו רוצה לחשוב? לא.
בוא נוסיף עוד אחד ל-200 כבר. אולי אחד ימינה ואחד באחסון? אחד, מאיפה את מתחילה? נגיד אני בפינה המרכזית, ממש באמצע. ו? ו? כן. אוקיי. אז אחד כאילו עד הסוף, ימינה. אחד ופה, אחלה. ואחד באחסון. אלחסון ל? לאמצע. אוקיי, והשלישי? עד תלת למעט, נכון. עד איך? פנימה כאילו. אחד לכאן למטה. כאילו אני צריכה גם לזוז, כי אני, יש לי בעצם את המישור שמחקתי הרגע. אה לא, אבל זה בא יותר גם פנימה כאילו. אז יש לי את המישור של החמישיות, נכון? כן. שעליו אני רוצה לזוז. נצייר עוד אחד. נגיד אני באטום הזה, אני רוצה לזוז גם לפה וגם לפה, נכון? ואז אם כאן אני יכולה להגיע עם הווקטור מאלה לכל המישור, נכון? נכון. כאילו הווקטור הזה יגיע לי לפה, יגיע לפה, אני פורס את כל המישור הדו-ממדי עם שני אלה. ועוד וקטור שלישי שעובר לי בין מישורים. אבל מה עם הפנימה? הנה, זה, למטה. זה אחד וזה שתיים. הוא יורד למטה, הוא עולה למעלה. ככה אני יכולה לעבור בין מישורים. במישור הזה כן, אבל מה עם, יש לנו גם בהמשך? את זה. איפה יש בהמשך? כאילו, אולי אני לא הבנתי את הציור הזה כבר. כי יש גם כאילו לתוך הלוח, כאילו, את המישורים שהם לתוך הלוח, לא? כן, זה בעצם מה נעשה את הווקטורים. הבנתי, אוקיי, אוקיי, לא הבנתי בכלל את הציור, סבבה. אוקיי, זה נכנס לי כאילו קצת לתוך הלוח, אלה. בעצם אם אני לוקחת את המישור הזה ומה? הבנתי, כן, כן. אוקיי? והוא הולך לפה, אז בואו נכתוב אותם. A1 יהיה A חלקי 2, X מינוס Z. X ועוד Z. ו-A3 יהיה פשוט ה-AY קורה. במובן שבחרתי אקראית את הצירים, כן? אוקיי, ומה עכשיו אני צריכה לעבור? למישור של האדומים, נכון? כאילו הגדרנו את השחורים, עכשיו אני צריכה איכשהו לעבור מהשחורים לאדומים. עכשיו, אם אנחנו חושבים על המישור של האדומים שציירנו פה קודם בקזקור, מה הוא יוצר? כאילו, ציירנו אותו קודם, נכון? עשינו, אני לוקחת את הקבקוב הכחול הזה ומשטחת אותו. אה, אוקיי. אוקיי? ויש לי פה בעצם, על כל קו כזה יש לי במרכז שלו נקודה אדומה, נכון? אוקיי. מה זה הדבר הזה? זה בדיוק... הדבר הזה. זה בדיוק כמו הקבקוב הזה. אוקיי? כי בעצם אם אני עכשיו יחשוב על הפריסה של המישורים, של הקוביות האלה, לכל הכיוונים, זה פשוט ייצור לי את אותה צורה, רק באדומים. אבל אין לו את התומרצה. נכון. אבל מה שחשוב זה שאני פשוט ברגע, בגלל שזה אותם מרחקים, ברגע שאני יוכל לעוברת מישור מהמישור של השחורים למישור האדומים, בתוכו אני יכולה לעבור באמצעות וקטורי הבסיס שכבר הגדרתי. הווקטורים הפרימיטיביים שכבר הגדרתי. אוקיי? כי ברגע שעברתי, נגדיר אותו, אני רוצה להיות עקבית. אוקיי, נניח אני עוברת פה מהאטום השחור הזה, וואי, אני צועים יותר, לאטום האדום הזה ככה, אוקיי? בעצם עוברת בין המישורים. אתם רואים את החץ? או שאי אפשר לראות אותו כבר? בואו נתאר את זה פה. אוקיי? יש לי פה אטום, פה אטום, פה אטום, נכון? וכולי, פה לא, 1, 2, 3, ופה, פה חסר ביחד.
אוקיי, ברגע שאני עוברת פה לאחד הזה, ביניהם אני יכולה לעבור עם הוקטורים שהגדרנו, הכחולים. אוקיי? כי בעצם יש לי פה באחד מתחת, יש לי גם את זה, לא כאן, מה הייתי? את זה, ואת האחד הזה. אוקיי? אז אתם רואים כמו שהכחול הזה עובר לפה, אז בתוך האדומים אני גם יכולה לעבור עם הכחול הזה. אוקיי? אותו כחול. בעצם בגלל שעכשיו כאילו אם אתם מסתכלים על כל האלכסון הזה, זה בדיוק כמו השחורים. נכון שאין לי את הנקודה באמצע, אבל זה לא משנה. העיקר שנקודה אחת פחות זה טוב. אם הייתה לי נקודה יותר, לא הייתי יכולה להגיע אליה. יש לי נקודה פחות, סבבה, אני יכולה... זה מה שאני עדיין מגיעה לכולם. בסדר? אז נגדיר וקטור אחד בעצם, וקטור בסיס אחד, כאילו חוץ מ-D0, שהוא תמיד 0, אז D1 הוא A חלקי 2, X קרוב ועוד Y קרוב. אוקיי? אז כמה אטומים יהיו לי בתא פרימיטיבי עכשיו? שאלת השאלות. זה מה שאנחנו רוצים, נכון? כי יש לנו... רוצים שיהיה לנו כמו כאן, נכון? אחד שחור, תא פרימיטיבי. אחד שחור, כמו תמיד. ואחד אדום. כי יש לנו וקטור אחד פה. אוקיי? אז אם נסתכל על ההסתה, נראה את זה. לא את פרק לצייר את זה. ופשוט פחות. כאילו לא בנגן. לא בתוך הבנגן. זה היה לא טוב. בואו נראה. בעצם הנקודה שכאילו קריטית לנו פה היא להבין שהקטנו את תא היחידה. אם פה תא היחידה שהגדרתי, איפה שלא ציירנו את זה, כאן, היה קובייה שלמה, כשהוספתי פה את הנקודות השחורות במרכז, הקטנתי את התא שלי שיגיע עד אליהן. זאת אומרת, אם אני עכשיו, אוף, אני צריכה עוד צבע. אוקיי? כאילו עכשיו, אם תסתכלו איפה התא שלי פורס, הוא הרבה יותר קטן. נכון? הוא בעצם אפילו אפשר לומר קטן בחצי או ברבע. אני צריכה לחשוב על זה. בכל מקרה, הדרך שבעיניי הכי קל להסתכל על זה, זה להסתכל על הכחולים שפרסתי. נצייר פה את הנקודות האדומות שחסרות. אוקיי, ועכשיו איך נראה את זה? טוב, בוא נעשה ככה. הנקודה הזאת של האדומה של הקו פה מאחורה, היא לא מגיעים אליה, נכון? כי אנחנו מגיעים רק עד האמצע. אז מחקתי אותה. והנקודה פה... כמובן אנחנו לא מגיעים לאלו, וגם לא לזאת. עכשיו, הנקודה לאן זאת שייכת? לפה. זאת הייתה פה במרכז, נכון? אמורה להיות. נשארתי כאן עם שתיים. עכשיו אנחנו צריכים להבין מי מהם נכנסת ומי לא. מה זאת אומרת? כאילו... בגלל שאני לוקחת את ההסתה הקטנה הזאת, אז אחת מהן תצא מחוץ לקבקוב, כמו פה. אוקיי? אז אם אני לוקחת את שלושת הוקטורים האלה, ונגיד מסיטה אותם קצת פנימה, כאילו מסיטה את הקוביה שלי קצת פנימה מתוך הוקטורים, אז הנקודה הזאת שהיא על המישור של הוקטור הכחול הזה, היא לא בפנים. ואז נשארתי רק עם הנקודה הזאת. בסדר? מי שלא רואה את זה, מי שיראה את זה אחר כך, אני זוכרת המלצה של אנשים של לבנות מפלסטלינה
ולקיסמים וכאלה, או לשחק עם זה בתוכנות במחשב, כאילו, ולסובב קובייה, ועד שאתם מצליחים לראות את זה. טוב, סיימנו את השאלה. סבבה? אוקיי, אז דמיינו שיש לכם ארגז של תפוזים ואתם רוצים למלא אותו בצורה הכי יעילה, אוקיי? ואתם רוצים להניח את כל הכדורים בצורה הכי שתתפוס שתתפוס הכי פחות מעט מקום, נכון? זה הרעיון, זה מה שיהיה לכם בראש, אוקיי? אז מה עושים? הכוונה את זה, הם ממלאים את המרחב בכדורים ובודקים מה הנפח שלהם שאי אפשר להכניס את כדורים, אבל לא באקראי כמובן, כל כדור מקיף לי אטום, אוקיי? אז אנחנו נגדיר את הנפח של הכדורים המפחים כ-V עיגול, אוקיי? ו-V ריבוע יהיה נפח התא היחידה ויחס אריזה יהיה פשוט היחס בין ועיגול לביעיגול, אוקיי? לא מסובך. בואו נעשה דוגמה. כמובן השארתי את זה כי אנחנו נשתמש בזה, נכון? כדי לנפח תא היחידה אנחנו צריכים זה, אוקיי, דוגמה. אם יש לי שריג קובי פשוט, אוקיי? אז דמיינו שכל אטום אני מנפחת אותו לכדור עד שהוא, עד את כולם אני מנפחת באותו קצב, אוקיי? שהם יהיו באותו נפח, עד שהם מתנגשים אחד בשני. מתי הם יתנגשו אחד בשני במקרה של קובייה פשוטה? במרכז הצלע, נכון? אז נוסיף כאן ציורים, יש לי פה כדור, ויש לי פה עוד כדור, פה עוד אחד, נכון? ככה סביב כל אחד מהאטומים. מקסים. איך נחשב את הנפח של כל הכדורים? אז נסתכל על הכדור הזה. אני רוצה להסתכל כמה מתוך הכדור שלי נשאר בתוך הקובייה הזאת, אוקיי? אז נכון, כאילו שיש לי פה סך הכל 8 אטומים, אבל לא כל הכדור של כל האטום נכנס, נכון? אלא כמה מהכדור נכנס? שמיני, יפה. אוקיי? כי הוא מתחלק בין 8 קוביות, נכון? כל אטום כזה שייך ל8 קוביות משותפות. זאת אומרת, שמינית מהכדור שייך לקוביה הזאת. אז אנחנו רוצים שמינית מנפח של כדור, שאנחנו יודעים שהגודל הזה הוא A, אז הרדיוס הוא A חלקי 2, נכון? אז זה פשוט 4 פאי חלקי 3 A חלקי 2 בריבוע. כפול כמה כדורים, שמיניות כדורים כאלה יש לי? 8. קיצור, זה פשוט כדור אחד. אבל זה חשוב לעשות את זה ככה, כאילו, לאט בשביל הבאים. ומה יהיה הנפח של הריבוע שלי? כן. אוקיי, ואז סך הכל, אני אעשה את היחס אריזה, זה יהיה R שווה V עיגול חלקי V ריבוע, ונקבל פאי חלקי 6. זה שווה בערך ל-0.52. סבבה. עכשיו נמחק את זה. אוקיי,
נוספת, FCC. אז FCC, נכון, אמרנו איך הוא נראה, יש לי אטום בתוך מרכז וכל קוביה, נכון? אוקיי, אז עכשיו אם אני מנפחת את הכדורים, הם יתקעו מוקדם יותר, נכון? בואו נצייר את, את אחד המישורים בצד כדי להקל על ה... על לראות את זה. אוקיי, יש לי פה קוביה, אני מנפחת את כולם. והם יהיו קטנים יותר, נכון? אוקיי. נוסיף עוד אחד מתחת. זה יותר כך. אוקיי. מה הנפח של כל כדור? איך אני יודע? אני צריכה את הרדיוס, נכון? אתם יודעים מה המרחק מזה לזה? גיאומטריה. מה? שורש שלושה. לא, אולי אני טועה. אי חלקי שורש שתיים. אוקיי. הרעת אותי לשנייה. אבל אנחנו נאמין למה שעשיתי בבית, נכון? אוקיי, המרחק בין כזה לכזה זה A, אוקיי, ואז כאילו זה פשוט משולש של צלעות. A חלקי שורש 2, הדבר הזה. ואז, למה רציתי את הקו הזה? כי הקו הזה הוא המשיק בין שני הכדורים, כן? אתם רואים את זה? עם כל הקשקוש על קשקוש פה? אוקיי, נניח שהכדורים האלה הם זהים בגודל שלהם, והקו הזה הוא המרחק בין שני הכדורים, הוא המשיק בין שני הכדורים, אז אם האורך של הקו הוא A חלקי שורש 2, אז הרדיוס שלי פשוט יהיה A חלקי 2 שורש 2. אוקיי? אז עכשיו כל מה שנשאר לי ברגע שמצאתי את הרדיוס, זה למצוא כמה כדורים יש לי בתוך הקוביה הזאת. ועכשיו זה טיפונת יותר מסובך. למה? אז יש לי את הפינות, שזה כבר אנחנו יודעים, נכון? הפינות כל אחד מקבל, בוא נעשה, R עיגול שווה. אז יש לי את הפינות, שזה שמינית כפול 8 פינות, נכון? ועוד את הנקודות האלה בצד. עכשיו הנקודות האלה מתחלקות בין בין שתי קוביות, אז כל כדור הוא חצי, אבל כמה כאלה יש לי? 4. אוקיי, אז זה חצי כדור כפול 4 אטומים. לא, 6, למה 4? 6 פאות. אוקיי. כאילו, את עוד חושבת על הדוגמה הקודמת עם ה-4 אטומים. אוקיי, וכל זה כמובן מוכפל בנפח כדור 4 פאי חלקי 3 כפול A חלקי 2 שורש 2 בריבוע, כן? זה 4. סך הכל, מה? כל הדבר הזה יוצא, תצמצמו, וזה פאי A בשלישית חלקי 3 או 2. הנפח של הריבוע שלי נשאר אותו דבר. אוקיי, וסך הכל קיבלנו R שווה, לא, אני כותבת R, זה V. נפח. R שווה פאי חלקי 3 או 2, שזה בערך 0.74. מסקנה? ממלא הרבה יותר טוב את המרחב מאשר זה. נכון? זה נראה גני גם. אני שוב, כאילו לא הצלחתי לעקוב לגמרי, כי גם העתקתי בך כדי, אבל כאילו פשוט מצאנו את הרדיוסים ובדקנו כמה כאילו כל כדור, כמה כדור אחד תופס בתוך הקוביה. אנחנו בעצם רוצים לדעת כמה הנפח של הכדורים תופס בתוך הקוביה. אז אני אסתכל כמה מתוך הכדור נמצא לי בתוך הקוביה וכמה כדורים כאלה יש לי. לכל סוג אני אסתכל. זה כאילו הפינות וזה המרכזים. סבבה. עד פה הכל סבבה. Thank you.
כמו שאתם יודעים, לעבור למרחב פוריה, נכון, זה תמיד מועיל. אז במקרה שלנו מדברים על שריג הופכי. הרעיון הוא מאוד דומה, שאתם בעצם משתמשים באיזושהי אמרה כדי להגיע למרחב שיכול להיות שיהיה לי יותר קל לפתור בו דברים. מעבר למרחב פורייתי. כן. פשוט כאילו הוא לא, הוא יותר פשוט ממעבר אלגברי למרחב פורייתי. אוקיי, אז שריג הופכי. או רסיפרוקה לטיס באנגלית. אז בשריג בהווה אפשר להגיע לכל הנקודות בעזרת סט של וקטורים הפרימיטיביים AI, נכון? והמספרים השלמים NI, בסדר? כמו שאמרנו בהתחלת התרגול. וזה סוכם לנו על כל המערכת, ועכשיו אנחנו בעצם רוצים להגדיר G, שהוא יהיה השריג ההופכי, ככה ש-E ב-IR.G שווה ל-1. אוקיי? זו ההגדרה המתמטית. ומתוך זה אנחנו יכולים ישר לומר ש-R dot g שווה ל-2πn. טובה? עכשיו, כדי למצוא וקטורים פרימיטיביים של שריג הופכי, יש לנו נוסחה. gi, הוא קרא לזה g או b, אתם זוכרים? אני משנה לכם. לפעמים קוראים להם g קטן, לפעמים קוראים להם b. כי אלה, כאילו, אלה מ-a, אז זהו b. בסדר? אז זה 2π חלקי VC כפול AJ קרוס AK אפסילון IJK. מכירים את האפסילון IJK הזה, נכון? כן. 2π AJ קרוס AK. רגע, אני אדביר לכם את זה. VC, אוקיי? זה פשוט מה שראינו קודם, AI dot A, כאילו A1 dot A2 קרוס A3 בערך פרט, אוקיי? ואז בעצם אני יכולה להכניס את זה לכאן ישר, לא, כאילו לפעמים זה נוח לחשב ככה ולפעמים ככה, בסדר? לפעמים נוח כאילו לחשב את זה בנפרד. נגיד אם יש לי קובייה, אז קל לי פשוט לעשות כאילו A בשלישית. לפעמים נוח להכניס לתוך זה כאילו, תלוי מה בבעיה. אוקיי? וסך הכל, זה פשוט IJK, אוקיי? לוקחים כל פעם את הוקטורים, יוצרים את, כאילו נותנים ל-IJK 1, 2, 3, ממירים מ-A1, 2, 3 ל-G1, 2, 3. ואז אנחנו מקבלים בעצם פריסה חדשה של המרחב. ש-G גדול הופך להיות H G1 ועוד K G2 ועוד L G3. אוקיי, עכשיו, קודם קראנו לזה, כאילו זה פשוט היה נכון, ה-N'ים, נכון? N1, N2, N3. אז N1, 2, 3 הופכים להיות HKL. למה יש להם שמות? כי אנחנו משתמשים בהם. כאילו פתאום יש להם משמעות, הם לא רק מספרים. אוקיי, אבל שוב, אותם HKL שייכים לשלמים. לא, פעם זה כותב ככה, פעם ככה. יאללה, דוגמאות. נראה כמה נספיק. אז השאלה עכשיו, מצאו את השריג ההופכי של FCC. אם לא נמאס לכם עדיין מ-FCC, אז שוב. אוקיי, זה A כרגיל.
אוקיי, כבר פרסנו קודם את FCC, זוכרים? נכון? אז אנחנו רוצים לכתוב וקטורים פרימיטיביים, איך אפשר להגיע בקלות לכולם? 1, 2, 3. בסדר? אז נכתוב את זה, A1 שווה A חלקי 2, X ועוד Y, A2 או A חלקי 2, X ועוד Z, ו-A3, שתיים, Y ועוד Z, כובעים כמובן, כן? אוקיי, אז עכשיו מה אנחנו רוצים לעשות? למצוא את הוקטורים הסריג ההופכי, בסדר? את ה-G הזה, הגדול. ונגלה מה הוא יפרוס לנו במרחב ההופכי. אז נתחיל מלחשב את הנפח. זה לא נפח קובייה, כן? נכון? כי אנחנו לא פורסים את כל הקובייה עם הוקטורים הקטנים. אוקיי, אז VC, A1 dot A2 cross A3. בואו נכתוב את זה. אז את שלושת האלה אני מכפילה בחוץ, נכון? A בשלישית חלקי 8. ונעשה פעם אחת לאט את ההכפלות של של הוקטורים כדי להיזכר, גם אני לא עשיתי את זה הרבה זמן. אז יש לי x ועוד y, ואז קרוס בין x ועוד z, נכון? ל-y ועוד z. אוקיי? הדבר הזה, אתם זוכרים איך מכפילים את הטריק? מרפא לכם בראש? כאילו אני תמיד אוהב לכתוב לי בצד x, y, z, x, ואז אם זה הולך לכיוון הזה זה בפלוס, ואם זה הולך לכיוון הזה זה במינוס. זה הדרך שלי לזכור. אוקיי, אז אם יש לי x כפול y, נכון? אז זה פשוט נותן לי z, ועוד z כפול y נותן לי מינוס x. ונשאר מה זה? x כפול y סינוס, z כפול y, xz נותן לי מינוס y קרובה. נכון? ואז סך הכל בעצם קיבלתי שלושה. כל אחד מהם מוכפל בזה עכשיו, נכון? אתם איתי? כן. כן? כל אחד מוכפל בזה, אז עכשיו סך הכל אני מקבלת מינוס x מינוס y, נכון? כאילו מינוס 1 ומינוס 1. סך הכל קיבלתי, אני מוסיפה את זה, מינוס a בשלישית חלקי 4, נכון? כאילו המינוס 1 מינוס 1 יצא 2, מצמצם, אלגברה, סבבה. למה יצא לנו מינוס? שכחתי דרך המוסיפה. בסדר, אבל זה סתם, זה מועיל לשים לב למינוסים, כאילו קודם כל כי אם היה יוצא לי פה מינוס ואז פלוס היה מתפתל יוצא אפס, כן? אבל אם אני רוצה להשתמש בהגדרה הזאת, אז כאן אין לי ערך מוחלט כבר. זה הכל. טוב, יאללה. אז אנחנו רוצים למצוא את ה-G'ים עכשיו. אז G1 הוא יהיה. נלך לכאן. שני פאי חלקי VC, נכון? כפול A2 קרוס A3. אוקיי, אז A2 קרוס A3, מה אנחנו מקבלים? אז יש לי כאן את השתי פאי חלקי A בשלישית 4, נכון? כן, יש לי פה A. זה 8 פאי חלקי A. כי צמצמתי כבר את זה. טוב, בואו נכתוב את זה ככה. שני פאי, וזה, טוב, שמונה פאי חלקי A בשלישית, ואז נצמצם את זה שוב עם אלה, כן? כי כאילו יש לי מפה A חלקי 2 שוב בריבוע. A בריבוע חלקי 4, אז זה יצטמצם, כן? נשארתי שוב עם ה-2. והדבר הזה, A2 כפול A3, אז יש לי A2 כפול A3, x כפול y, נכון, נותן לי. כן. למה יש לי פה מינוס? כי
טעות בזה? לא, אוקיי. נעשה את זה פשוט. x כפול y נותן z, נכון? ועוד, או פחות, x כפול z. כן? מישהו? x חוס y, x חוס red זה מינוס, כן, וz חוס y זה מינוס x. אוקיי, אני יודעת למה חסר לי פה מינוס, כי לא שמתי זה את הערך המוחלט. טוב, זה שוב בגלל שזה לא כזה, העיקר להיות עקביים, כן? או שאני עכשיו אכפיל את כולם במינוס של זה, כאילו עם b, c, בלי ערך מוחלט, או שאני אכפיל את כולם עם ערך מוחלט, העיקר שאני אהיה עקבית. כאילו שאני לא אכפיל אחד במינוסים ואחד לא אכפיל במינוסים, ואז אני לא אצליח לתפוס אותך. אוקיי, הבא, g2, אנחנו יודעים שם, לא כתבנו אותו, מה כתב את זה? מתחת ואז את הבאים נכתוב בקצר יותר. אז קיבלנו פה, שתי פאי חלקי A. ברשותכם אני כן אכפיל במינוס של ה-V, בגלל שהוא... זה מקל אחרי זה לראות למה זה הופך. אז זה X ועוד Y פחות Z. אוקיי, אז עכשיו אנחנו יודעים שב-G2 המקדם יהיה אותו מקדם, נכון? ואנחנו מקבלים... עכשיו ב-2 אני צריכה להכפיל את, נכתוב את זה, במפורש בפעם הראשונה שאנחנו עושים, שתי פאי, A3, קרוס A1, כן? אז יש לנו שתי פאי חלקי A, ו-A3 קרוס A1, מה הם נותנים לי? 3 קרוס 1, אז זה y פחות x, נכון? ואנחנו מכפילים במינוס, אז יצא פלוס z, אוקיי? נכתוב אותו בסוף, כי אני רוצה לעקוב אחרי ה... אוקיי? ו-y כפול y לא, z כפול x נותן לי פלוס, נכון? לא. וכן, נותן לי פלוס, ואז אני מכפילה במינוס, אז זה מתהפך חזרה, ואני מקבלת מינוס y. ו-z כפול y... מינוס x. והופך לי ל-x. אוקיי, ו-G3, שני פאי, A1 קרוס A2, בסדר, אותו דבר, מינוס X כובע, פלוס Y כובע, פלוס Z כובע. אוקיי, עכשיו בואו ננסה להבין איזה צורה קיבלנו משלושת הוקטורים האלה. אוקיי? איך עוזר להבין? הרבה פעמים בעצם אם אנחנו מחברים עכשיו את הוקטורים אחד עם השני, אנחנו בעצם, הוקטורים האלה פורסים לי נכון לוקטור, לאטום הכי קרוב אליהם בדרך כלל. כאילו, כמו שפה עשינו לאטום הכי קרוב, אז מן הסתם גם בהפוך לי יהיה לאטום הכי קרוב. עכשיו, לא תמיד זה סימטריה שקל לי לראות ככה בשנייה. אלא אם כן אתם כאילו כבר ראיתם את זה בעבר ואתם יודעים לשלוף מה זה. אז מה שעוזר לעשות זה להתחיל לסכום בווקטור ולראות את האטומים הרחוקים יותר גם. אוקיי? אז אם אני עכשיו אסכום את נגיד 1 ו-2, מה יצא לי? y מתבטל עם y, z מתבטל עם z, אני נשארת רק עם x, נכון? אז b1 ועוד, עכשיו כתבתי b. אז g1 ועוד g2 נותן לי פשוט 4 פאי חלקי a x כובע, נכון? g2 ועוד g3 זה, כאילו אותו כמעט. אז קודם כל אנחנו רואים שפה נוצרה לי קוביה, נכון? יש לי קוביה שבמקום שהצלע שלה יהיה A,
אז עכשיו הצל שלה הוא 4 פאי חלקי A, נכון? נכון? כי קודם עשינו AX, AY, AZ, אז עכשיו אני יודעת שפשוט הדבר הזה, זה הגודל של הצלע. אז זה כבר יש לי בסיס. עכשיו השאלה, מה קורה עם, כאילו, מה קורה עם האחרים? אז בואו נסתכל, מה קורה שאני מחברת את G1 ועוד G2 ועוד G3? כן, כל פעם יהיה לי x, כאילו מינוס ופלוס מתבטלים וישאר לי רק פלוס, נכון? y מינוס ופלוס מתבטלים וישאר פלוס ושלושתם בעצם נשארים, כי יש לי רק אחד, שני פאי חלקי a x ועוד y ועוד z, נכון? אז בואו נראה, אם צלע היא 4 פאי חלקי a בדיוק אז אני הולכת חצי מהדרך בכיוון הזה, חצי מהדרך בכיוון הזה, חצי מהדרך פנימה, והגעתי למרכז הקוביה. אוקיי? ועכשיו אם נסתכל איך אלה פורסים, אוקיי? אנחנו נראה שהם פורסים את הקוביה הזאת, כאילו אין עוד אטומים. בסדר? אם אתם רוצים לראות איך הם נראים, אז אני צריכה עוד לוח כבר. מה זאת אומרת? יש רק בעיה עם תקיר, כל אחד? כן, קוראים לזה BCC. כן, וזה כאילו משהו שהוא ידוע, BCC הופך ל-FCC. ו-FCC הופך ל-BCC, זה לשני הכיוונים. רגע, יש רק אטום אחד במרכז. כן. אין אותו מבחוץ. נכון. אז בואו נראה. בואו נראה איך מציירים את זה. אוקיי. ועכשיו אנחנו באמת נבחן את קישור המציאות שלי. אז הנה יש לי קוביה. עכשיו זה מה? זה באמת ציור מורכב. כאילו בואו נראה אם אתם תעקבו אחרי. אוקיי, אז אם יש לי קוביה, כמה קוביות אני רוצה לצייר זו השאלה. נצייר פה לידה עוד אחת. אוקיי, נעשה. אתם רואים שיש פה 4 קוביות? עכשיו אני מציירת עוד קובייה אחת קדימה יותר. בסדר? ניתן לך פה ככה. וואי, זה עקום, זה נהיה. רגע, סליחה, אחרת אנחנו לא נצליח להבין את זה בחיים. טוב, אני אעשה את זה מהר, סליחה. נניח, ואז יש לי פה עוד קוביה, קדימה יותר. זה לא הכיוון שרציתי, אבל לא נורא. אוקיי, אז נניח שאני נמצאת פה באטום הזה, אוקיי? עכשיו אני רוצה למצוא את G1, G2, G3. אז אמרנו שתי פאי חלקי A, כל פעם זה הקידומת שלי, נכון? זה הולך חצי קוביה, חצי צלע, נכון? אז בואו נראה, אם יש לי 1 ב-X, חצי ב-X, ואז חצי ב-Y, כלפי מעלה, ומינוס חצי ב-Z. Y זה לפה. רגע. עשינו חצי ב-X, חצי ב-Y פנימה, וחצי ב-Z למעלה, הגעתי למרכז הקוביה הזאת. אוקיי? אז זה... נעשה פה רגע, נעשה את זה באדום אולי.
זה G1. הוא מגיע למרכז הקובייה הזאת. אוקיי, עכשיו G2 הולך לחצי ב-X, אותו דבר, אבל הפעם מינוס חצי ב-Y, ושוב אני עושה Y לכיוון הנכון, מינוס חצי ב-Y זה פה, ככה, ופלוס Z, אז כן הייתי צריכה את הקובייה הזאת. פלוס Z עולה פה למעלה לקובייה הזאת. למרכז של הקובייה הזאת. בדיוק. למרכז של הקובייה הזאת. אז זה יהיה G2. והאחרון, הוא הולך מינוס ב-X, פלוס ב-Y, ופלוס ב-Z, למרכז של הקובייה הזאת. אוקיי? צריכים לראות את זה? כן. אוקיי, אז בעצם הוקטורים האלה, כל אחד עובר למרכז של קובייה, ואם תדמיינו איך נראות הרבה קוביות שיש להם במרכז אטום, בעצם תבינו שככה אני, כאילו, שזה בעצם קוביות מוסתות. כאילו אם יש לי קובייה שבמרכז שלה יש אטום, ולידה עוד מסביבה עוד 8 קוביות, או יותר, 8 קוביות. כל הקוביות מסביב שבמרכזן יש אטום, אז כל המרכזי אטומים גם הם בעצמם יוצרים את אותה קובייה. מצליחים לראות את זה? כי יש לי קובייה. מתחתיה עוד קובייה, נכון? וכל אחד יש לו במרכז קובייה, בסדר? אז אני מראה רק כאילו הטלה על זה, אז זה אותו גודל של קובייה. אוקיי? אז בעצם ברגע שהצלחתי לעבור מנקודה פה שהיא פינה למרכזי קובייה, אני פרסתי את כל המרחב. כן, אבל הקוביות המקוריות לא היו נקטל ה-A, כי יש לנו קוביות שונות פה. נכון. אם תעשי את אותו דבר, מה שעשינו עכשיו לסרי קובי רגיל, אז את פשוט תקבלי שהצלע היא שתי פאי חלקי A. כן. אוקיי? כאילו, וזה בעצם ממש מזכיר, כאילו בדיוק כמו פוריה. כן. שזה מפחיד. אז כאן, בגלל שהוספנו את ה-FCC, כאילו הוספנו את המרכז, אז כבר קיבלנו משהו מורכב יותר. הצלע זה 4 פאי חלקי A או 2 פאי חלקי A? הצלע זה 4 פאי חלקי A, כמו שיצאנו פה, וחצי צלע זה 2 פאי חלקי A. זה 2 פאי חלקי A, זה בסרי קובי פשוט. יכול לעשות את זה, אולי זה בשיעור הבא, אני לא זוכר. אוקיי, עכשיו השאלה, מה השעה? יש עוד 5 דקות. אם יש עוד 5 דקות, אז נראה לי לא ניכנס, זה גם בדיוק איפה שהקבוצה השנייה הגיעה. בגדול, כאילו, מה שנמשיך כנראה בשבוע הבא זה לדבר על אינדקסי מילר, שזה בעצם אנחנו נשתמש ב-HKL האלה כדי לפרוס מישורים, אוקיי? ואז נגיע קצת לפיזיקה, כי ברגע שאני פורסת מישורים, אני יכולה להגדיר מישורים ולהתחיל לדבר על אטומים, נגיד פוטונים שאני אורה על מישור מסוים, ואני מודדת את הפוטונים שמוחזרים, ומתוך זה אני יכולה לראות את הצורה של ההתהפכות ודברים כאלה. שתרגישו שאנחנו מגיעים גם למה שקשור לפיזיקה. אז נראה לי נעצור פה. זה מה זה נושא מוזר? כאילו זה לא קשור לכלום כזה, זה סתם כזה... זורקים עליך הגדרות כזה, לא... שלא ברור להרתי עליך, אבל בסדר. כן, אבל הנה, גיליתי לך להרתי. נכון, נכון. בסוף זה... כאילו ממש מגיעים לחשב מוצקים. כאילו שתוכל לפצול... זה ממש מתחבר לניסויים שתוכל לעשות במעבדה. זה קורס די שהוא אחד הכי קרובים לפרקטים שיש בתואר. כאילו ברור שזה עוד רחוק, כי אנחנו עדיין, יש עוד כמה שנות מחקר שעברו מהקורס הזה ועד מה שעושים היום. ברור. אבל זה נותן לך בסיס שכאילו אחרי זה תוכל ללכת ולשמוע הרצאות שקשורות למצב מוצק ולהתחיל להבין מה הולך. יש לי שאלה, אבל זה מוקלט. אז נעצור את זה. כן. נכון, סיימנו, זהו. אני עושה לי, ואז זה גם סוגר את ההקלטה, כן? כן. אוקיי. אין לי אופציה שנייה. אני קצת
קשה לי לראות את ריצ'רד בהרצאות, ורציתי לשאול, כאילו, אם אפשר כזה, נראה לך בעיקר כזה לעשות מהספר ולבוא לתרגולים שזה יהיה בסדר, או כאילו לנסות למצוא הרצאות מגבילות של כזה הרווארד או משהו, או מה, כאילו, מה את חושבת? תראי, בשנה הראשונה של ריצ'רד, אני לא יודעת. יש את כל ההרצאות, אחת עם דעה שנים קודמות, ויש את כל ההרצאות שלה ביוטיוב, היא כאילו עושה הכל די לאט, אבל אני מאוד אוהבת. אבל ראיתי כבר שזה מתחיל מאוד שונה, היא לא בסדר רגיל. כן, אפרת התחילה את הכל של סדר אחר, אבל אני מאמין, אבל כן יכולה לקפוץ ולהגיע לחומר הזה. זאת אומרת, מה שלימדתי אתכם היום היה בעבר תרגול 3 ו-5. חלק מ-3 וחלק מ-5. כן. אז את יכולה לעשות איזשהו מישמש ולמצוא כאילו את עצמך שם. האם הוא ילמד בדיוק כמוה? אני לא יודעת. כן. הרעיון הכללי הוא אותו רעיון, הוא מלמד כאילו לפי הספר זה גם. זהו, ראיתי שהוא ממש לפי. כאילו הוא מלמד פרק שלם, אבל הוא מלמד את פרק 6, ואז את 3, ואז את 7. כן. אני לא מצליחה, אני גם בקושי מצליחה לראות את ההקלטות שלו, וזה כן הוא רוצה לעשות לי גם כאילו למעבדה ובכללית, אז זה חשוב. איך? את הלב. חשוב. נכון, זה באמת חשוב. לא, זה גם מעניין אותי, פשוט לפעמים. כאילו, האם הקורס, אני מניחה שהקורס יהיה פחות או יותר ברמה של הקורס של אפרת, למעט לכי תדעי מה הוא יעשה בשיעורים האחרונים כשהוא יעשה את החום. כן. בסדר, בעצם אני אשלם נקודתי. אבל האם בפועל זה יהיה בדיוק אותו דבר, אני לא יודעת. כן. כאילו, ממה שדיברתי איתו, הוא אומר שסך הכל, סך הכל זה מצב מוצק, זה קורס בסיסי יחסית, כאילו, יש את הספר, הוא לפי, ואפרת פחות או יותר הלכה לפי, כל אחד בוחר את הסדר שלו. כן. כאילו היא מתחילה מגרודה והוא מעדיף להתחיל מלהגדיר את זה ואחרי זה בהמשך הוא יגיע לגרודה. סבבה. זה בסוף כזה קצת לפעמים אמרתי שום אוסף של נושאים ובסוף הכל יתחבר. באמת. אני חושבת שגם לטכניון יש כאילו... לתת שורי בית לך? אני אבטוח מה אני חושבת. מה, אתם רוצים שורי בית?